חינוכי. אני ואורן אשכנזי. לפתוח את הדלת, תימני. להבין שאין מה להסתיר. עכשיו יותר בהיר, אני מוכן להתחבר לרגש, לחבק אפילו את עצמי, אם לא אני אז מי? צ'אצ'ה שמאלה, רק שאני יכול, צ'אצ'ה ימינה, שב. גם בדברים הכי קטנים לצאת גדול. עוד פעם. ואז הכל ירד כמו גשם על החול. ימינה, ריבוע. נותר אילם אבל הלב אומר בקול, עקבי. אני מוכן לתת הרבה יותר, לאהוב את החיים, תימני בשמאל, עקבי. לדעת לשחרר, שמאל, משקל. מחכים לו שיגיע, עם הפנים. הוא תמיד הוא מאחר, קדימה ואחורה. שתמיד זה מסתדר. סיפור תימני בשמאל, ימינה, צ'אצ'ה, צ'אצ'ה. התחלה. מוכן להישרד כמו ילד, בלי לחשב את הסיכונים. עכשיו זה מבפנים, ויש אחד שמתבונן בשקט, איך צמחנו בין השינויים, אבל בחרנו בחיים. צ'אצ'ה. אז גם אתה יכול, שב. גם בדברים הכי קטנים לצאת גדול, ואז הכל ירד כמו גשם על